Baron, boy, come on. What's going on around here? מדהים. תקשיבו לביט השחור הזה. מרכז קרטגנה, הפארק המרכזי. תרכז במוזיקה, רק במוזיקה. צריך לעבור לצד השני. אנחנו כאן בביט שחור. שב, תן לשבת. תן לי לשבת. אני מצלם ישיבה, אחי. הלוגה? איזה קצב. קולומביאניות, אפריקאיות ונצרת. אפריקאיות. קריבי. זה חיכיתי, לתת לו מטרף הזה. איזה קטע מגניב, אחי. תסתכל, כל הכיכר עמוסה, אנשים מתנבים. Claro, gracias, muy buena la activación. Brother, side, side Africa, and 20 years ago I come into this life, the son of a woman and a man who lived in strife. He was tired of being poor, and he wasn't into selling door to door, and he worked like the devil to be different kind of poverty now upsets me so. Night after sleepless night I walk the floor and I want to know, why am I so alone? Where is my woman? Can I bring her home? Have I driven her away? Is she gone? Morning comes the sunrise and I'm driven to my bed. I see that it is empty and there's devils in my head. I embrace the many colors on their own. תקשיבו, חבר'ה, אנחנו הגענו לפארק טיירונה קולומביה, לא? אנחנו נמצאים פה, זה חוף קריבי שלא נראה טוב. תציג רקע את האנשים היושבים איתנו פה. אני ומתוני, שמכירים משכבר הימים. חכה, לא שומעים אותך. מציגים כאן את מתוני. אני ומתוני מכירים משכבר הימים דרך פרטמן מקרנו, המשותף. שלום רב. והוא חבר קרוב. שם גילי, זוגתו. זוגתו לחיים שתחיה. זוגתו שתחיה. משמאל נמצאת שחר. מוכרות. הידועות לשמצה. דורי. אני מסיים את המשפט.
מצב קשה כאן בסוף. מה אתה קורא, אחי? האדם הזה קוף, הגר נתנה לו. כן. ספר ינשוף. המותחן המשובח והאינטליגנטי ביותר שיצא באחרונה בישראל. כן. אני כנח, אחי, קצת כואבת לי הבטן. נו. זיכרון מעמד אחרון בדרום אמריקה לפני שאני חוזר הביתה לסמרה לארוחת על האש אצלי בפרגולה עם שולחן מלא חומוס וסלטים סי סניור וקבבים ושפודים ויהיה טעים, אחי, וזה לא עושה לי בעיות בבטן. אחי, זה בלר וויץ' אחי, וסבבה כאן בטיירון. בלר וויץ' פרויקט, מה שהולך פה. כל דגנגה כאן, יש כאן ישראל, וגם מאיה ונועה היו פה דרך אגב. מאיה ונועה גם היו פה, אחי. זה מטורף. אני כאן, אולי יש נעל אותו עושה. כנראה, אחי, כנראה שכן. אנחנו פה מסיימים את העסק רק עוד יומיים שלושה, ואז אנחנו עוברים לבוגוטה. שם בבוגוטה זה כבר יהיה סיפור אחר לחלוטין ממה שיהיה שם. אבל אנחנו עדיין לא יודעים, אנחנו נגלה בעתיד. כאן אנחנו קריבים קריבים, ואנחנו ניכנס לבוגוטה, נפגע במצפון. ושם אנחנו נמשיך הלאה ונכבוש גם את ההולי לנד, בעזרת השם. אחר צהריים טובים. כאן בטרמינל בסנטה מרתה. עוזבים את החוף הקריבי. אוטובוס נסיעה האחרונה בעצם, חוץ מהטיסה הביתה. אוטובוס לבוגוטה, עיר הבירה. ממוזג כראוי, כפי שהזהירו אותנו לפני, שהדרך נסיעות קרות, הזמנו מצוידים בביגוד חם. כאן הקומפניירו נומרו אונו. אמרתי לך מקום, אבל הבריטים לקחו אותו. לא, זה בסדר, אחי. זהו, שבוע האחרון, לפני שחוזרים הביתה. מאזן המאזניים של ההתרגשות לקראת החזרה הביתה, ככה בימים האחרונים, התאזנו עם העצבות והנוסטלגיה לקראת סוף הטיול, מבינים שכל דבר זה בעצם הדבר האחרון. לי אישית זה גרם לי המון התרגשות. אנחנו כאן בחוויית השוק הדרום האמריקאי האחרונה שלנו, באגף הבשר. זה אגף אחד המעניינים בדרך כלל. אז צריך להבין כאן, זה שפרקו כאן פרה, והדבר הזה נגיד, זה הזין של השור. אם מישהו זה לא לטעמו, אז הוא יכול בכיף כאן לבחור ולאכול את הבטן של הפרה שנראית ככה. או הלבלב, או הביצים, כל אחד לטעמו. ומי שבאמת ככה מחפש מעדן, יכול ישר ללכת ולהזמין לעצמו רגל טובה לארוחת ערב. אסאדו כמו שצריך. תגידו שלום לחבר כאן, ועכשיו הוא בטיפול, עוד חבר. זה החזיר שלפני רגע היה שלם לחלוטין. כרגע פשטו לו את האור. עכשיו הוא עובר טיפול מסור כאן על ידי הוא מצטרף לחברים שלו פה, שהם רבים במספר. צריך לערוף את הראש קצת. cuidado, señor. cuidado. לא הייתי רוצה להיות אחד מהם. החברים כבר מופשטים כאן. אבל הם עדיין עם האור. מוכנים כאן עם האור. שלנו כבר פשטו לו את האור. פה יש פה עוד כמה ראשים, אחי. מה הוא עושה לו? הנה, הוא תולה אותו בחזרה בטח עם האור עכשיו. תולה את האור. וואי. מדהים, זה נראה אחלה תחבושת לפורים, הראש חזיר הזה עם הגלימת האור.
my weight. All I need's peace this mind. I can celebrate. All in all, there's something to give. All in all, there's something to do. All in all, there's something to live with you. מה שקורה כאן זה די לא יאומן בשמיים, אני לא חושב שאפשר לראות את זה, האיכות של הצילום, אבל תיווכחו מהתמונות של גיא, אחר צהריים בבוגוטה. היינו לתצפית כאן, והמאסטרו כאן של כיתת צילום מראה לנו מה זה. מה שאנחנו רואים פה זה פרא יצירה. של האור על העיר שאולי הכי יפה ומרתקת ועצומת ממדים שראינו בדרום אמריקה. רואים את זה? זו עיר שנמשכת לעיניי. מצליחים לראות את זה עכשיו גם יפה, דרך האור התרכך קצת כשהשמש ירדה. קיצר, אנחנו נמצאים בתאריך ככה לשם דוקומנטציה שנזכור איפה היינו ומה עשינו. דבר ב7 ליולי, אם זיכרוני אינו מטעה אותי. 7 לאוגוסט יותר נכון. יוני. 7 ליולי לא. 7 לאוגוסט. אנחנו נמצאים עוד יומיים. עוד יומיים לחצידה. האחרון פה. ויש לנו פה פרידה. איפה גם בוגר בקורל. מפורסם. תלוי במצבנו הבריאותי. כאן לקראת הסוף, דרום אמריקה, שכמה שהיא נותנת לך ומראה לך, לפעמים היא מציבה קצת קשיים לפני האזרח הפשוט שרק מנסה לשרוד. ליצים! אפשר להפסיק לצלם אחי בשביל הסרט? לא קראתי עוד שאני כאן, הכל לא נקלט.